פודקאסט אריאל קלנר. אכן, כן. ראיתי שהקשבת בחצי עין ככה בשצף קצב. לא, הקשבתי, תראה. אנחנו, אכן, יש תקופה, תקופה שמתבררים דברים, מתבררות אמיתות. אתה יודע, דיברת על הקבוצה הזאת של האחים לנשק. אז אתה יודע, האחים לנשק מתבררים כשוברים שתיקה. הרי על מה הכעס הגדול היה תמיד על שוברים שתיקה? לא שיש להם טענות על המוסריות של צה"ל. אפשר לדון בבית אם יש חריגות לכאן או לכאן. אפשר לקבל, לא לקבל. אבל כשאתה הולך ומתנף ומגדף את אותנו, את מדינת ישראל בעולם, זו בעיה. אז החבורה הזאת הוכיחה שהם שוברים שתיקה. בדיוק אותו דבר, באים, רצים לחוץ לארץ, לטנף, והעדויות שהם אמרו, וכל מה שהם, אותם רעיונות שהם נתנו, אלה ישמשו את הטובים בבית הדין הבינלאומי, כשירצו להעמיד אותנו לדין. אז כולם מתברר להם, מי זה אחים לנשק. אבל אני אגיד לך, אבל אתה יודע איפה הבעיה? איפה הבעיה שלי כשאני מסתכל מהצד, ואני מבקר את הימין שאני חושב שצריך לבקר. ראיתי את כל התגובות שלכם, כן? של חבריך לגוש. כולל נתניהו, כולל אחרים, איך הם דיברו על המפגינים האלה, אני אקרא להם מפגינים, על האחים לנזק, כל החבורה הזאת, אני קורא לכולם אחים לנזק, לא רק לחבר'ה שמגדירים את עצמם אחים לנשק. מה שהם עשו בארצות הברית, יצאתם עליהם, כמו שצריך. אבל אתם לא יוצאים באותה מידה שהם עושים את זה בארץ, אותם אנשים. למה? כי כאן אתם חוששים, אתם מפחדים. וואי, יגידו עלינו, בארצות הברית קל לכם. וזה הסיפור, הרי בגלל, רגע, במילה, בגלל ההתרפסות הזאת, ובגלל הפחדנות הזאת, הם מקבלים את כל הבמה הזאת, כי מראש הייתם אומרים, אלה אנשים קיצוניים, אנחנו בכלל לא סופרים אותם, אז גם הייתה עוברת רפורמה. תראה, אני מפריד, גם היום אני מפריד. אני לא רוצה להכליל על חלקים גדולים בעם ישראל. לא, אני מדבר רק על אלה שעושים את הבלגן ואת האנרכיה. יש פה 5% של מטורפים, אמנם יש להם אמצעים, אמנם יש ביניהם לשעברים עם דרגות על הכתפיים, אמנם יש להם גם כסף וגם מיקרופונים ומגפונים גדולים, אבל בסוף זה מדובר בקבוצה קטנה שמשליטה טרור במדינה, גם כלפי המחנה שלה היא משליטה טרור. אגב, אתה רואה את האנשים באופוזיציה היותר מתונים, לא מסוגלים לפתוח את הפה. מה שקרה אתמול בתל אביב זה דבר ברברי, הזוי ובזוי. מזכיר את ליל הבדולח. כן, נגיד שגם דניאל נוימן פה, וגם יונתן יוסף פה, וגם אור ברק, כן. שעוד לא יצא. דבר ביזיוני, ואין דרך, אבל זה הכל חלק מאותו סיפור. זה האמירות של אהוד ברק על שפיכות דמים, שהוא כבר מדבר על זה כאחר יד, כן? מה זה, גופות בירקון, פה דם נשפך. אצלו הוא כבר סופר גופות כמו שאתה יודע, כמו שהוא סופר את הכסף שלו. מה אכפת לו? זה בן אדם שלא מעניין אותו כלום. הוא והחבורה הזאת שמסביבו. אותו דבר, אתה רואה את הקמפיין ה-BDS הזה, שבא ופוגע במדינת ישראל בחו"ל. ואותו דבר, אתה רואה את השנאה המטורפת הזאת. תראה, זה מעבר לרבנים. פעילים חברתיים צריכים להסתובב עם אבטחה? פעיל חברתי? התרגלנו כמו שנבחרי ציבור צריכים להסתובב עם אבטחה. אני הולך בכנסת עם שוטרים מאבטחים אותי, אבל... לא יאמן. אבל פעיל חברתי, רב, צריך להסתובב עם אבטחה במה שיש לו דעה שונה? אני רק רוצה... בעיר הפלורליסטית של... הזכרת את אהוד ברק והדברים שלו, ויש גם תגובת הליכוד בעניין הזה, שאומרת ככה, מוביל להפגנות השמאל אהוד ברק, שהבטיח הרבה לפני הרפורמה המשפטית, שגופות יצופו בירקון, ממשיך להצית לרצח ואומר היום שאנשים יאבדו את חיים בהפגנות. זה מהציטוט מהדברים שלו, זאת לא מחאה נגד הרפורמה המשפטית, זו רק מגלומניה אישית של אהוד ברק להפיל את ממשלת הימין ולחזור להיות ראש ממשלה בכל מחיר, כולל במחיר חייהם של אזרחים ישראלים הדורשים מגורמי אכיפת החוק לשים סוף להסתה הפרועה של אהוד ברק. הייתי מציע לליכוד בלי השורה האחרונה, אנו דורשים מגורמי אכיפת החוק, מאחר ואתם לא יכולים לקבוע להם כלום, והם לא סופרים אתכם, והם לא יעשו שום דבר. הם גם לא עושים כלום. לא עשו כלום, כאילו זה, אבל כן. נראה לי שבהקשר הזה צריך להזכיר, אריאל, שאתה יו"ר השדולה למאבק באנטישמיות ובדה-לגיטימציה. נכון, יש פה דה-לגיטימציה. זה פשוט דה-לגיטימציה. ארגון שוברים שתיקה, ארגון הזה, אחים לנשק, זה ארגון דה-לגיטימציה על מלא. תראה, אריאל. האנשים האלה הם אנשי דה-לגיטימציה. מי שבא ופועל נגד מדינת ישראל בחוץ לארץ, הוא מייצר דה-לגיטימציה למדינת ישראל. אין לי בעיה עם ההפגנות בארץ, בתל אביב, בכל מקום אחר. אבל ברגע שמפגינים בחו"ל ומוצאים את דיבת הארץ רעה, זה, על זה נאמר במקורות, מהרסייך ומחריבייך, ממך יצאו. אגב, כשהם אומרים don't believe, כשהם אומרים don't believe נתניהו, אל תאמינו לנתניהו. שיפגינו כמה שיפגינו. כשהם אומרים don't believe נתניהו,
מה זה לתמיון נתניהו? נתניהו הרי נמצא שם בשליחות נגד הגרעין האיראני, נגד למען ביטחונה של ישראל, למען האינטרסים הכי הקיומיים, כן, אבל לא מעניין אותם. עכשיו, בדיוק, הם באים ואומרים, אל תאמינו לו, אל תאמינו של איראני יהיה גרעין. וכל המצגות על כלא אלקטרז, על בניין האום. בהקשר הזה, חוץ מלדון על זה פה בינינו באולפן, אני שואלת אותך, דווקא תחת הכובע הזה, שאתה נמצא תחתיו, מה הפעולות בפועל שאנחנו עושים, האופרטיביות שאנחנו עושים כנגד הדברים החמורים האלה? אז קודם כל יש לי כמה תוכניות בקנה, היו לי גם הצעות חוק בכנסת, במושב הקודם, שנתקעו וחלק התקדמו, אני פועל בכמה אפיקים בנושא הזה, אבל אני חושב שהדבר הכי חשוב זה קודם כל לחשוף את המסכה מעליהם, ושיאבדו את הלגיטימיות הציבורית. בערך שהתייחסו לאחים לנשק, כמו לשוברים שתיקה, כמו לארגון דה-לגיטימציה, גמרנו, תם הטקס. הרי שוברים שתיקה, אף אחד לא מדבר איתם, יאיר לפיד, בני גנץ, אנשים, אף אחד, כולם יודעים שזה ארגון... כן, אבל חבר הכנסת קלר, מה הם עוד צריכים לעשות? טוב, מצינו. הם לא צריכים כבר לעשות כלום. עכשיו, כל מה שאתה צריכים... אני רוצה לשאול אותך, אתה מגיע מכינוס, נכון, כינסת הדיון היום בוועדת חוקה בנוגע לפרשיות. צריך לומר, של ניגוד העניינים של השופט עמית. אבל בוא רגע נראה את האימות שהיה בוועדת החוקה, נכון? היה בן רוטמן. נכון. הנה, בואו תראו את הדברים. ציבור רואה את הדברים ומבקש דיון בוועדה שתפקידה לעשות את הביקורת הציבורית הזאת, ואת אומרת, המניעים שלך לא קשרים. אז אני מבקש שתחזרי לך מהדברים הללו, כי בעיניי חצי פוגע שאסור לעובד מדינה לחצות. אוקיי, אני רוצה לסיים. לא, אני מבקש להתייחס לדברים שאמרתי. אני מבקש לדברים, אני מבקש להתייחס לדברים שאמרתי. את לא ברשות דיבור. במקצועית. את לא ברשות דיבור. ולא רמוס, ולא רמוס הפנים. סדרנים. לא רק בדרך. זו נציגת הנהלת בתי המשפט, צריך לומר. זה, תשמע, הרף הזה של הדיפ סטייט כבר עלה כיתה. כן. לא סופרים אתכם בכלל. אני רוצה להגיד לך... אותנו, אתכם, זה לא משנה, כן? קודם כל זה בדיוק, כשלא סופרים אותנו, זה לא סופרים אתכם, לא סופרים את הצופים בבית, לא סופרים את הבוחר, לא סופרים את זה, זה בסופו של דבר, העניין הזה, עכשיו, וטוב עשה יושב ראש הוועדה, מה היא אמרה אותה עובדת מדינה? היא באה לשם, חבל שלא, טוב, אין לכם גם את הזמן, להראות את כל, היא באה עם נאום כתוב, אומרת, אנחנו בתי המשפט, יש לנו ביקורת, אבל אנחנו מבקרים את עצמנו, ואחד, שתיים, שלוש, ואנחנו לא מפחדים מביקורת, וזה וזה, והביקורת לא, ואנחנו לא באים לכל מקום, והביקורת פה, זה, עם ממניעים לא קשרים. את באה ואומרת מצד אחד שיש לך, שאת תוכל לביקורת, אבל כשיש ביקורת, הביקורת היא לא קשרה. לא קשרה. זה זו השיטה הקבועה הזאת של האנשים האלה שחושבים שהם מלאכים. אגב, הדיון היה בנושאים של ניגוד עניינים חמור של השופט העליון, שרוצה להיות נשיא בית המשפט העליון, יצחק עמית, שדן בתיקים שיש להם השלכות כלכליות על אחי ועל גיסו, על חברות שהם קשורים אליהם. אחי ניגוד עניינים, אחי ניגוד לחוק. הוא יושב בזה. אם אני הייתי עושה, או שר היה עושה דברים כאלה. לא היית עושה, לא היו נותנים לכם, לא היית מצליח בכלל להגיע לזה. אם שר היה עושה דבר כזה והיה מתגלה אחר כך שאיכשהו ישב באיזה ניגוד עניינים של גיס שלו, של אח שלו, בזה הוא... אותו רגע אתה בחקירה. 10 שעות היית יושב איתי, אחר כך מדבר איתי 10 שעות בחקירות בלהב, 433, עם, אתה יודע, כל השופרות... בכתב אישום אחר כך. כל השופרות מסבירים לך שהאשמות חמורות ובכירים במשטרה, ויהיה כתב אישום, אתה יודע, כן, כל הערוצים... לא, דרך אגב, אם זה היה קורה, גם אנחנו היינו עושים על זה כתבות, כי זה בניגוד לחוק. נכון, אבל אני אומר, הדבר חמור... אבל איזה מסקנות יהיו מהדיון הזה? מה אופרטיבי יוצא מהדיון? קודם כל, המסקנות, תראה, אנחנו כבר רואים דבר אחד, אנשים האלה רואים את עצמם כנעלים מעל החוק, הם חושבים שהחוק הוא לא בשבילם, הם בכלל יכולים להחליט על ניגוד העניינים של עצמם, הם הרי בכלל מעל... זה הלכו לבחירות. הם הרי מה ש... כן, הם מעל כולם, הרי דברים, אנחנו בשר ודם, יכולים להיות מושפעים מגיס ומאח, הם לא מושפעים מכלום. אותו דבר, הנציגה שלהם שבאה, ובחוצפה ובעזות מצח, ואני אומר לך, דיברתי עם אנשים יותר ותיקים ממני במשכן. אף אחד לא זוכר דבר כזה שעובד מדינה, מגיע לדיון, טלפים מורים פרטיים, באים, צועקים משהו, מוציאים אותם, עובד מדינה, עובדת מדינה, מגיעה לדיון, ומדברת לחבר כנסת, אומרת להם, המניעים שלכם לא קשרים. מי את בכלל? את אורחת אצלנו. כן, אבל אתה יודע, כשהיא רואה שבוע לפני שהשופטים דנים בחוק שאסור להם לדון בו בכלל, אז היא זורמת, היא אולי רוצה להתקדם. אז אני אומר לך, תראה, יש, המאבק הזה לא, אנחנו במאבק ארוך.
זו קבוצה שבאמת חשה מורמה מהעם. אנחנו ניאבק, אנחנו לא נפסיק את המאבק הזה. אני לא מתכוון להרפות. יש לי חברים, אנחנו ביחד, לא נרפה. אבל אני שואל אותך שאלה. אנחנו ניאבק עד שבמדינת ישראל לא יהיו מעמדות. ומה שדיברת קודם על זה שיש פה שתי מעמדות מבחינת אכיפת החוק והכל, זה הכל נובע מאותו מקום. כי כשיש קבוצה אחת שהיא מרגישה מורמה מהעם, אז כל מי שמגן עליה, בין אם זה בהיבטים פוליטיים ובין אם זה ברחוב, אז גם כן הוא מרגיש מורמה מהעם. אני רוצה לשאול אותך שאלה. הוא במעמד גבוה יותר. שאלה, איפה הייתם עד היום? הלו השופט יצחק עמית דן בתיקים האלה של אחיו ושל גיסו, של, לא של אחיו ושל גיסו, בחברות שאחיו וגיסו יש להם אולי עניין כזה או אחר. אבל זה לא היה היום, זה לא היה אתמול, זה היה לפני כמה שנים. איפה הייתם? תראה, אני התוודעתי לנושא הזה לפני חודש בתחקיר של קלמן ליבסקינד. איך שראיתי את התחקיר של קלמן ליבסקינד, זה היה ביום שישי, ביום ראשון כתבתי מכתב, החתמתי על המכתב הזה חמישה חברי כנסת שהצטרפו אליי מהוועדה, ושליש מהחברים על פי התקנון, אתה יכול לכנס דיון, והנה הדיון. אני פועל במהירות, אני לא עוקב אחרי כל הדיונים ורואה איפה, מתי הם עוברים על כל ניגודי העניינים שלהם ומה הם עושים. יש להם מספיק צרות שהם עושים למדינת ישראל גם בלי ניגודי העניינים. חבר הכנסת אריאל קלנר, הליכוד, חיפאי, תודה רבה לך. תודה רבה לכם, גמר חתימה טובה. אמן.